כאן איתכם, ליאור התקנות, אינסטלציה ושיפוצים. רציתי היום להעביר נקודה אחת, לקוחות יקרים וקהל יקר, שיש לכם נזק של רטיבות בבית, או תחב, או פטריה, מי שלא יודע מה זה תחב, אז זה ירקת. מה מסמל ירקת? ירקת מסמלת מקום שהיה בו רטיבות, מקום שצובר עדים, מקום שניזוק ממים. מה גורם הרטיבות? מה גורם הנזק של תחב? בעצם, נזק של התחב, שאתם ממשיכים לחיות עם זה, זה גורם לאסמה, זה גורם למחלת ריאות, זה גורם לשיעול, וזה לא בריא בכלל. אז אם אתם רואים דבר כזה בבית שלכם, זה אומר שיש לכם איזשהו מקור נזילה, או מקור שסופג עדים של מים, וזה מה שקורה. אז אם יש לכם כזה דבר, ואני נתקל בלא מעט לקוחות שיש להם ירקת ועובש בבית, אז אני מבקש מכם, תפסיקו לחפש הצעות מחיר, הצעות והצעות והצעות. תטפלו בזה במיידי. אתם מעדיפים לשלם על הבריאות שלכם? תחשבו על זה. מה עדיף? לשלם על הבריאות שלכם? או לשלם לבעל מקצוע שיטפל בזה? תחשבו על זה.